הלכנו לישון, ב-6:30 בבוקר התעוררנו עם צבע אדום. ב-6:34 הוצאתי הודעה שאנחנו באירוע חסר תקדים, כי נוסף על הנפילות שהיו בתוך היישוב ולא יורטו, שמעתי מרחוק נקל. הנחיתי לנעול את דלתות הבתים, שזה גם משהו שמעולם לא כתבתי לפני כן. בדרך כלל ההנחיה היא לשהות בממ"ד, להגיף את חלון המתכת, להקפיד לסגור את הדלת. הוספתי לנעול את דלתות הבתים, לשמור על שקט, ועד מהרה התברר שאכן יש מחבלים שחדרו לתוך היישוב. באיזשהו שלב שמענו שמישהו הולך על גג הממ"ד שלנו. יש מדרגות לגג הממ"ד, כי יש שם פרגולה ופינה נחמדה. חששנו שאלה מחבלים. אשתי כבר כתבה לילדים על כל חשבונות הבנק, עכשיו אני צוחק, אבל פחד מוות היה שם. פחד הגדול היה מהעובדה, לנוכח העובדה שהצבא לא מגיע. אנחנו יודעים שכיתת כוננות אמורה לתת מענה ל-10, 15, 20, 30 דקות לכל היותר. ואנחנו רואים את תמרות העשן מעל ניר עוז, שזה היה מצמרר. עכשיו אני עובר לחלק שאני יודע עליו מעדות שמיעה. בכל פעם שיש נפילה בקיבוץ, אז בחור בשם ערן צורף, יש לו מנהג קבוע לעלות עם כוס קפה לעמדה פה ליד קבר השייח, והוא מזהה שמכיוון ניר עוז מגיעה שיירה של טנדרים ואופנועים, שהוא עדיין לא מצליח להבין מה זה. בהתחלה הוא ראה את הטנדרים, אז הוא חשב שאולי זה צבא, מה צבא בשבת, אולי טיול של החברה להגנת הטבע. כשהוא ראה את האופנועים, הוא הבין שזה לא הצבא, לצבא אין אופנועים. הוא שומע אותם צועקים בערבית, והוא מתחיל לראות, הם שמים חטא על הגדר, מפוצצים אותה, ונכנסים פנימה, והוא ממשיך לראות בבודדת. הוא מעריך שהוא הצליח לפגוע ב-15, הם חילצו לאחור, לקחו את הפצועים שלהם, פתחו שם את האגד. למרבה המזל, הם חלפו על פני השער, ירו כמה צרורות, פגעו בכלי רכב של המפעל, שנמצא סמוך לשער, אבל לא ניסו אפילו להיכנס. במסגרת הניסים שהראו לנו באותו יום, אז זה אחד מהם, כי אם הם היו נכנסים מהשער הדרומי, אז בעצם לא היה מי שיגן על השכונה של הצעירים שנמצאת סמוך לשם. יש לנו 2 הרוגים ו2 פצועים. אחד ההרוגים נפטר במסוק בדרכו לבית החולים. הרוג אחר היה באותו בוקר אצל אביו שנפטר בינתיים במרכז. הוא שמע מה קורה והוא חבר בכיתת הכוננות, אופיר ירון. שם פעמיו למגן על כביש 232, קילומטר לפני מגן, תפרו אותו. אנחנו מדברים על משבת בבוקר עד יום ראשון אחר הצהריים, שאנחנו בממ"ד. בעצם מגן כיום יכול לחזור לבתים, להבדיל מניר עוז או בארי, כי רק הבית הזה יצא מכלל שימוש. זאת אומרת, פגיעה ישירה דרך הגג, התקרה, גר שם אדם בודד, רווק. שאלתי אותו, היית בממ"ד? הוא אמר, הייתי ליד הממ"ד. אמרתי, מה? איך לא קרה לך כלום? הוא אמר, עשיתי ככה. הוא היה בצבא הרוסי. אחד הוותיקים, יום שני ב-4, הולך לבריכה. יש לי רשימת אנקדוטות מהמלחמה, אז הוא בחמישייה פותחת, חלוק מגבת עליו, הולך לבריכה. זהו, תודה. הקיבוצים הם
רצועת הביטחון של המדינה. ככה המדינה בנתה את זה, קיבוצים, מושבים, עיירות פיתוח, וגם פה זה כך. ואנחנו פה כדי להישאר.